איך לא הגיע לי העכבר עדיין, יאללה. ג'ו ביידן. Yes, crazy pixel. It is me, Joe Biden. ולמה אתה פה? Your package is here. Come with me. Ouch. Ouch. Excuse me. קלאסי שלך ליפול, ביידן. Don't. One thing you need to remember before crossing the portal. Subscribe to Crazy Pixel. לא אכלתי להסכים איתך יותר, ביידן. חברים, היום הזה הגיע. קיבלנו את המודל ההיא, הוא הגיע סוף סוף. חיכיתם לזה כל כך הרבה זמן, והנה, הוא פה, הוא ממש מולכם. בואו נתחיל בלפתוח אותו. כרגיל ניקח את הסכין, כמו בכל סרטוני האנבוקסינג שלנו. סבבה. הולי שיט. חברים, הוא פה מולכם בפעם הראשונה, ואני בפעם הראשונה מחזיק אותו. יש לנו את המודל ההיא. וואו, הוא קל יותר ממה שחשבתי. אנחנו תכף נעשה לו בדיקה לסאונד ול... אוקיי, חייב להגיד קודם כל שזה נראה מטורף. אני לא חושב שבא עוד משהו בפנים. זהו, לא, נראה לי שלא. או, הפתעה. היידר. טוב, זה כרטיס מאמזון או משהו. במעטפה הזאת יש לי כל מיני כפתורים להחלפה, אני חושב. כאן זה הוראות, עוד הוראות. ומדבקות. טוב, נשים את זה פה בצד. והנה הוא פה בידיים שלנו. יותר נכון שלי, אתם בבית. תשמעו את זה רגע. טוב, קיצור, אני בסרטון הקודם אמרתי שאני הולך לקנות את המודל I, שכמובן סיפרתי לכם שזה יהיה הדגם הזה ולא המודל O. אני אדבר על הכל בסרטון עוד פעם, מיד אחרי שנבחן את המתוק הזה, אבל קודם כל בשביל שהוא יעבוד, אנחנו נצטרך לחבר אותו. אז בואו נעשה את זה. כרגע אני משתמש ב-Razer Basalix Essential, הוא עכבר ששימש אותי תקופה ארוכה. הוא מאוד דומה בנראות שלו למודל I, עם הטוויסט הקטן הזה שיש פה. זה גם אחת הסיבות שבחרתי את המודל I, אבל הוא, האמת, עשה לי לא מעט צרות. הלו, קטע כמו שאם אתם זוכרים מהסרטון של המקלדת, אמרתי שהמקלדת הקודמת שלי הייתה עושה כזה כל מיני דאבל פעמים כאילו. אני מקליד על עוד אחת, זה מקליד לי אותה פעמיים. אז זה התחיל לפרפר לי באמצע שאני משתמש בסרטוטים וכאלה. אם נגיד אני לוקח את העכבר ועושה איתו ככה, אז באמצע זה יהיה כאילו אני עושה ככה, וזה עצבנתי. אז וואלה, מגיע בזמן שיש לי עכבר חדש, אני בדיוק צריך את זה. בוא ניפטר ממנו. שאני חושב על זה, הייתי צריך בעצם לפתוח את המודל אליי קודם. אז רק רגע. וואי, הקבל שלו הוא כזה, נו, זה מבד, זה לא מתכת או פלסטיק. אני חושב שזה פחות טוב, את האמת, אני לא בטוח. טוב, בוא נראה כמה ארוך הקבל. כן, יש לו אורך, זה בסדר. אוקיי. יש. טוב, יש לנו את זה. בוא נמשוך את זה. טוב, והנה לנו, עשינו את זה. אתה חבר צ'יק, ביי ביי. וחברים, קבלו את העכבר הזוהר, מודל I, מחובר לקבלים, והוא שלנו. טוב, חברים, עכשיו שעשינו את זה, רגע, אני רואה שיש פה גם מדבקות שאני צריך להוריד. מרגיש כמו משחקים בגן, אבל וואלה, איזה יפה הוא. כן, אוקיי, זה מרגיש הרבה יותר חלק, בטח זה... וואו, תקשיבו, זה רץ, אימאלה. יואו, זה כזה חלק, וואו, נשבע, זה כזה חלק. כי תקשיבו, ביחס לעכבר הקודם שלי, שהכל כאן היה מתכת, זה כמו חמאה. טוב, עכשיו שזה מחובר, אני חושב שאפשר לעבור לסצנה הבאה שלנו ולהיכנס למחשב. אוקיי, ועכשיו שעברנו במסך של המחשב ועשיתי את זה שתוכלו לראות במצלמה את העכבר שלי, זה הזמן לעשות המבחן הגדול מכולם, לראות אם ה-CPS שלי השתפר, חברים. בוא נראה אם העכבר הזה הוא מיתוס. בדרך כלל עם העכבר הקודם הייתי עושה, נגיד בבטרפליי, 9 CPS כזה, זה הזמן לראות כמה אני עושה עם זה. 3, 4, ו... אוקיי, זה לא נראה שונה כל כך, אני חייב להגיד. זה אותם מספרים, אבל משהו אחד ששונה פה אמור להיות הדראקליפ. שכאילו גוררים את האצבע, אני לא באמת יודע איך לעשות את זה. אתם מבינים, העכבר הכי טוב בעולם יכול להיות מאוד מגניב, אבל אם אתם לא יודעים להשתמש בו, אז זה לא כזה עוזר. אבל מה שכן, יש לו סאונד מעולה. גם יותר מזה, אני ניסיתי להוריד את האפליקציה של המודל I, אני לא אתעסק עם זה עכשיו, אנחנו נלך וניכנס למיינקראפט. אוקיי, אני חייב להגיד, כאילו פעם ראשונה שאני משחק עם ה-DPI הזה, ומשהו שממש טוב בעכבר שלנו פה, זה שיש לו את שני המתגים האלה, שאיתם אפשר להגביר את ה-DPI ולהנמיך את ה-DPI. אני אראה לכם דוגמה, נגיד אני אלחץ ממש למטה, סבבה? עכשיו אם אני מוזיז את העכבר, אתם רואים, אני עושה כאילו רווח די גדול, זה לא מוזיז הרבה, אבל אם אני אעשה עכשיו מלא פלוסים, אז זה יעשה לי את זה ממש מהר. אז זה די טוב, כי אפשר למצוא עם זה את האיזון, של מה בדיוק מתאים, וגם אם יש משהו שלא מתאים ולרגע צריכים לשנות, אז תמיד אפשר רגע ללחוץ על הכפתור ופשוט לעלות עוד טיפה ב-DPI. עכשיו יש כאן כפתור אחר שאם תסתכלו הוא נמצא ממש פה בצד, הוא נקרא סנייפר בטן, וזה מהסיבה שאם נגיד אתם במשחק שאתם רוצים לצלוף בו, אתם מנסים לעשות זום ולהתמקד על הבן אדם, אז זה עושה את ה-DPI שלכם הרבה יותר רגיש באופן שתוכלו לדייק בו בסנייפים. אז נגיד אני מניח אם אני משחק פורטנייט עם חברים, אז זה יכול ממש לעזור. ובואו נבחן קצת מה, איך העכבר הזה מתמודד עם ברידג'ינג, כי אני בטוח אצטרך את זה בבד וורס, ואני רואה שהוא בסדר, אבל קשה לי להתרגל עליו עדיין. בוא נעשה ג'יטר קליק וכולי. לא, זה קשה.
אוקיי, יותר טוב. אבל שמעו, זה לא רע. עכשיו השלב הבא זה לבחון את זה בקרבות באמת. ובשביל זה אני אומר, בואו נלך להייפיקסל. ונראה לי שקצת משחקי סקיור זה בדיוק המקום להתחיל את הקרבות האינטנסיביים, ולכן, לשם אנחנו נלך. כן, עדיין צריך להתרגל להכל, זה ממש לא מרגיש לי, ממש לא טבעי. כל קוד ממש מוזר, אני מנסה, אני... אוקיי, טוב, קיל ראשון. והנה הבחור השני. אוקיי, והבחור השני די הרג אותי. אני לא יודע למה, האחבר הזה מוזר לי כרגע. אני עוד צריך להתרגל, לא יודע, DPI כזה, אני מושג. אוקיי, חברים, אנחנו קיבלנו פול דיימונד ארמור מהטבעה הראשונה. הולי שיט, עוד ארמור יותר טוב. מישהו מאחוריי, אני לא אוהב את זה, אבל למזל יש לי ספיד, ואני... אני לא רוצה למות. אוקיי, אוקיי. קשה לי לכוון את עצמי, פשוט הוא נוב, אז... אה, מי גאד, מישהו גנב לי את הקיל. טוב, אתה לא תגנוב לי את הקיל, נכון? איך אני יכול להרוג? וכל עוד יש לי את הסטרנג, נהרוג אותך. אני רגע אלך למקום מפתחים. אוי, טוב, מישהו שם לב אליי. אין לי מה לעשות כל כך, זה הבאסה. שיט. לא, לא. אוקיי, מגניב. השגתי פה קילים לא רעים, בואו ננסה עוד אחד. לאט לאט, ככל שאני משחק עם העכבר הזה יותר, אני מתחיל יותר להתרגל ל-DPI שלו וכולי. צריך להגיע למידל למהר, אבל זה יהיה קצת בעיה, כי אין לי ארמור. מזלי יש נובים לידי, אז כאילו, זה לא יהיה כל כך נורא, כן? Oh my god. יא. ופה למטה יש מישהו? כן. מת? מה? אוקיי, בואו נעשה זה. איך לעזאזל, אני נדפק על הסוואטים. אפשר להסביר? לא, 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 לא. אני לא רגיל לעכבר הזה, איכשהו ניצחתי, אני לא יודע איך, באמת שאני לא יודע איך. טוב, אני במידל, יש פה הרבה מאוד אנשים, פרויים, פולי. כן, אל תבוא אליי, בבקשה. או-או, מאחורה יש. אה, שיט. יו. כן, מה אני עושה עכשיו? מאיפה? מאיפה? אני בורח למטה. יא! אוקיי, כן, זה לא טוב. יא! אוקיי, אני עם מים? טוב, אני לא יודע מה קרה עכשיו, אבל מצאתי דרך חילוט. יא! אוקיי, אוקיי, הוא חזק. אין מצב, וואלה נשבע שהפי-וי-פי שלי יותר טוב עם העכבר הזה. יודעים מה? בואו ננסה קצת דול. יש הרבה דולס, הדול הראשון לדעתי שנעשה זה סומו דולס, ואתם יודעים מה? נטו כי יש פה את הסקין של גוקו, אז גם אני אהפוך לגוקו. מה אתם אומרים על הסקין? הצפתי כאילו אולטרה אינסטינקט כזה. עשיתי את השיער הלבן וכולי, גוף באף. עכשיו אף אחד לא יכול לנצח אותי. בואו נראה כמה העכבר הזה באמת עושה לנו את העבודה. לא הרבה. טוב, אתם יודעים, פה אפשר ליפול על כל אחד. וואי, כאילו שכחתי איך זה. הפעם אני מצליח. אני צריך קצת להתמתח וזהו. יואו. לא, לא. איי. זה עצוב, חברים. אני מצטער, זה ממש עצוב. יודעים מה? פאק איט. עכשיו אני האולטרה אינסטינקט, בסדר? אף מכה לא תפגע בי היום. בוא, זהו, ראיתם? זה, ככה עושים את זה. נראה לי יצאתי על בוט, אבל התזמון כזה טוב, אני לוקח את זה. חברים, קיצר, גילינו שהעכבר רץ ממש בסדר, ה-CPS שלו לא כל כך שונה. הוא עושה את העבודה שלו ממש סבבה, ועכשיו זה הזמן למשחק הכי איקוני, בדוורס, כמובן. אני נשאר עם הסקין, אבל אני אוהב אותו. אוקיי, חברים, אנחנו בבדוורס. אין דבר טוב יותר מקצת קומנטרי. אתם יודעים, יש לנו זמן לעשות ריפלק, להירגע, לדבר, במיוחד שזה, אין דבר יותר טוב עם המודלאי, זה שרציתם כל כך הרבה זמן. רציתי להתחיל באמת ולהגיד לכם תודה, קודם כל. העכבר הזה, כמובן, בשבילכם, למענכם, בשביל התוכן, כי אני יודע שרציתם זה כל כך הרבה זמן, אבל זה לא הדבר היחידי שאני אומר לך תודה, בגלל הסיבה שהגענו ל-15,000 סאבים לאחרונה. זה מספר מרשים במיוחד, חברים. בדרך כלל הייתי עושה ספיישל על כזה, כי זה 5K כזה. Oh my god. אבל אני חושב שהפעם אני אדלג. אין לי זמן להתעסק בספיישל, אנשים בטח היו רוצים טקסטורה או משהו, אבל האמת שאף פעם לא היה לי תכנון ל-15,000 לעשות טקסטורה. אבל זה בסדר. אוקיי, בוא נעיף אותך, נהרוג אותך, ואתה מת, נכון? יופי. יו, בקיצור. תודה רבה לכם. באמת, כי זה לא מובן מאליו שהגענו למצב הזה. זה לא קצת צבים, והדרך הייתה ארוכה מאוד לפה. אז אני באמת מכל הלב מודה לכם. תראו, אני בי"א עכשיו, והרבה זמן אמרתי לכם שכנראה בי"א יהיה לי פחות זמן, לא אצליח. אני רואה שכרגע זה עוד עובד לי, ויוטיוב זה דבר שאני הכי אוהב לעשות, אז כל עוד אני יכול, ואני עוד מצליח, אז אני כמובן נהנה לעשות לכם תוכן. וכן, עכשיו בואו נדבר על העכבר, חברים, זה קצת הסיבה שהתכנסנו לשמה. מה תעשה עם זה, כאילו? מה זה ייתן לך? מישהו מאחוריי? טוב, הבחור קצת נוב, אני צריך לנצל את המצב, אנחנו לא שנה לייב. מה אתה עושה? אדוני, טוטי פרוטי, בבקשה, תעזוב אותי. Oh no, no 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 no. קוראים לצלח את המשחק מאוד קלושים, אבל אנחנו נעשה את זה, חברים. What the fuck? מה זה היה עכשיו? אוי לא, אוי לא, בלו. Leave me alone, man. מיין. טוב, שיבוא, וואלה שיבוא. מוזמן. היה לו 1 HP, סבבה? אנחנו תורסים לו את המיטה עכשיו, תראו איזה יופי. כן. מה תעשה? מה תעשה? אני אעשה משחק חדש, אבל.
טוב, בוא נדבר על העכבר. חברים, בסרטון האחרון, כמו שידעתם, אני אמרתי שאני קונה את המודל I בגלל הסיבה שגם א' הוא יותר נוח לעכבר, כמו שהקודם היה לי. צורה של המודל I יותר טובה לי ליד מאשר המודל O. וכמובן, הוא גרסה יותר חדשנית של הגלוריוס. אז וואלה, עכשיו יש לי את המקללת, את העכבר הכי טובים. אני לא חושב שאני צריך משהו יותר מזה, זה ממש מטורף, חברים. אוקיי, מה, מדהים, מדהים. תמשיך לעשות את הטעויות האלה גרי, אני אצטרך את זה עוד. אני רואה שווייט משתמש באנסטון, אני לא אוהב את זה בכלל. נערוך לך ונערוג אותך. מת. אחלה PvP סקילס, חברים. בוא נקפוץ לבויד רגע, מהר, לפני שהבחור יגיע אליי. והנה הבחור מגיע אליי. אני אקח את הדברים שלי מהאנדרצ'סט, תודה רבה. הלו, דה מגד פלה. כן, הוא שם את ה-TNT פה והלך. קיצר, אז אני חושב שעם כל ההייפ שהיה למודל O, כי כולם מדברים על כמה הוא העכבר הכי מפורסם לבדוורס בעולם, אני שמח שקניתי את המודל I. אני חושב שהוא עושה עבודה ממש דומה, ונטו, כאילו, באמת יותר נוח לי איתו. וחשבתי אולי לפני שקניתי אותו, כי יש בו הרבה יותר כפתורים מאשר אצל המודל I, או הרבה, אחד, שתיים. חשבתי שזה יקשה עליי, והאמת, לא, זה משתלב בדיוק כמו שצריך. יש לבחור משהו על לעלות לגובה. ולינג. למה הוא הפיל את החרב? יותר נכון, איך הוא בכלל הפיל את החרב? בים, בים. אתם יודעים למה זה? זה בגלל האולטרה אינסטינקט, חברים. או, אוקיי. שיט. נאה. אוקיי, הוא באמת עשה נאה, הוא פשוט נפל. אוף, לא! הוא אכל גפל פשוט מול הפרצוף שלי, וזה הטעות שלו כל כך. הוא יכל לתקוף אותי במקום. עכשיו אני פשוט יכול לבוא להרוס את המתאבה. סיונרה, מן. נייס, עכשיו יש לנו רק להרוג את פינק. לא, סליחה, אני פינק. להרוג את אקווה. מהר לבייס שלי לפני שהוא יצליח לעשות משהו למיטה היקרה שלי. אני רוצה לישון הלילה. אני רואה אותו חוזר לבייס שלו. אין לו הגנה על המיטה. חברים, זו הזדמנות מעולה להגיד תודה רבה לחברי המועדון כמובן. גם ככה באמצע המשחק, אתם יודעים. בוא נפיל אותו קודם עם פיירוול, אז כדי שאני אוכל... יש לו דיימו, אחי, הוא לא הבחור הכי חכם. אפשר לראות את זה, בסדר? לא עם הראש. כן, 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 כן. לא, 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 לא. כן, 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 כן. יאללה, בוא. ימלא. אופה. נייס, יאללה ביי. חברים, יש לנו את הווין הזה, איזה מגניבול. ואתם רואים, זה הכל בגלל האולטרה אינסטינקט. עזבו את האולטרה אינסטינקט, זה בגלל המודל I, זה בגלל המודל I. איך אומר כך חברים, זה כל אולטרה אינסטינקט, יואו. אני חייב, אגב חברים, הבאתי הלחת הגסים. מעולה. לא, אוקיי, וואו, חצי לב. מעולה לי, תודה אדוני. לא, וואי, הוואן HP, אני לא מאמין. אוקיי, סבא, אחלה. בוא נחרוס לך. נייס, מת. וואו! חברים, זו הזדמנות מעולה, what the fuck, להגיד תודה רבה לחברי המועדון כרגיל. אתם מופיעים עכשיו על המסך, כרגיל, השמיכה שלכם לא מובנת מאליו בכלל, גם התמיכה, אבל בעיקר השמיכה. ואני מזמין את כולכם, חברים, בלי קשר לחברי המועדון עכשיו, מי שעדיין לא בשרת הדיסקורד, אני לא יודע אם כשאתם רואים את זה, עברנו את ה-2000 ממברים, אבל כשיהיה 2000 ממברים בשרת, יצא עדכון חדש. השרת יהיה יפה יותר מאי פעם, אני יכול להבטיח לכם את זה. בקיצור, כן, יאללה, יש לנו את זה, העכבר שלנו, המודל I בידינו, ואנחנו הולכים לנצח איתו משחק בדוורס הזה. הנה. אקווה פה, איך הוא לא שם לב אליי, מה הוא מסתול? סבבה, אומייגאד, גם אני נפלתי, לא מאמין. בכל מקרה, בואו נסכם על המודל I, נהיה די נהדרת. קבע את הכסף, במיוחד מי שרוצה לקנות עכבר גיימינג בפעם הראשונה, לגמרי ממליץ. למרות שאני חושב שגם עכברי גיימינג אחרים יכולים לעשות את העבודה אם אתם מחפשים משהו כזה. לא צריכים להשקיע בשביל הדגם הזה. יש המון דברים זולים שיכולים לעשות את העבודה בדיוק אותו דבר. בואו נהרוג אותך רגע, נהרוס לך את המיטה, וזהו. יאללה, חברים, עשינו את זה בתור אולטרה אינסטינקט, כמובן. המודל I, עכבר מעולה. שוב, תודה רבה לכולכם על 15,000 סאבים. סליחה, ממש יופי, ממש כיף. מוזמנים לצפות בעוד סרטון שיופיע לכם ממש עכשיו באוטרו. אני ביד השמאלי, הוא ממש מעניין. לייק אם שכחתם, זהרו ממני, ויאללה ביי.